שלום. שלום, אני אריאל. ואני איתי. וזו עבודת הגמר שלנו במסגרת מגמת אלקטרוניקה. אנחנו למעשה בנינו פה גיטרה, שבמקום שהיא תעבוד על מיתרים, פה יושבים להם שישה לייזרים, ופה יושבים שישה חיישני אור. ובעת חתיכת הקרן לייזר היא שומעת צליל מתאים. וכדי לחכות לא רק את המיתרים, אלא גם את הסריגים, אנחנו משתמשים בחיישן שנקרא ממברנום, זה למעשה חיישן לחץ. חיישן לחץ עסקי. עכשיו אנחנו מדגים לכם הדגמה של הגיטרה. שימו לב שעכשיו אני יכול להדליק אותה, וברגע שאני אדליק אותה, הדבר הראשון שהיא תעשה זה לבדוק באמת שכל הלדים עובדים, ואחרי זה היא תתחיל לאפשר ניגון. כרגע קורא אחד. בסדר. עכשיו אני אחוז מגן לכם קטע פתיר קטן, ובואו תשמעו. ובנוסף לצלילים הנוכחים, אנחנו הוספנו גם מספר מצבי נגינה, ביניהם חלילית, גיטרה וגם פסנתר. שימו לב שברגע שאני אעביר לפסנתר, המנוע פה יצביע על הכיוון של הפסנתר. של המילה פסנתר. עכשיו הצלילים השתנו מגיטרה לפסנתר. בנוסף לכך, אנחנו הוספנו מצב הקלטה, שברגע שנלחץ על הכפתור הזה, הארדואינו ייכנס למצב שהוא רושם את הצלילים שנרשמו. אז בואו נלחץ עליו. נגן משהו קצר. עכשיו, כאשר נלחץ על כפתור ההשמעה, לא נוכל יותר לנגן בזמן ההשמעה. ואתם רואים? עכשיו, דבר נוסף שהוספנו, שכתבנו תוכנה במחשב, שלמעשה אפשר לחבר אליה את הגיטרה ולראות את התווים המנוגנים בזמן אמת. ההקלטה שנראתה מקודם, היא נשמרת על זיכרון ה-SRAM של הארדואינו ולכן היא לא תשרוד כיבוי והדלקה. פה יושבים ששת קרני הלייזרים שלנו, כמו שניתן לראות, וכאן יושב חיישן הלחץ שמדמה את הסריגים של הגיטרה, שכאשר כל נקודה שנלחץ עליו תיתן התנגדות שונה, וכך נדע על איזה שריג אנחנו נמצאים. זה מקרו בקר עליו מבוסס את המערכת, הוא נקרא ארדואינו מגה, ואליו חיברנו בתור התחלה את כרטיס ההרחבה MP3. על כרטיס ה-SD פה שמורים צלילי הנגינה שלנו. בנוסף לכך, לכרטיס ההרחבה של ה-MP3 יש כניסה של אוזניות או רמקול. כרגע מחובר אליו רמקול, אך בן אדם שכבד שמיע יכול לחבר אליו אוזניות משלו, וכך לשמוע יותר טוב את הנגינה שלו. מבלי להפריע לסובבים. כך אנחנו למעשה בוררים בין מצבי נגינה שונים, על ידי מנוע שמצביע על כל אחד ממצבי הנגינה. מצבי הנגינה העכשוויים הם חלילית, גיטרה ופסנתר. ברגע שאני אזיז את הכפתור הבורר, מחלק הבורר, אז המנוע יצביע על הכיוון של מצב הנגינה. כרגע זה יהיה על פסנתר. נוסף לכך, אנחנו הוספנו לגיטרה כפתור הקלטה וכפתור השמעה, שכאשר אנחנו לוחצים על כפתור ההקלטה, הארדואינו ייכנס למצב שהוא רושם את הצלילים שנוגנו, ואז נוכל להשמיע אותם בעזרת לחיצה על הכפתור הזה. כמו שבטח אפשר לתאר לעצמכם, ההקלטה מתבטאת על זיכרון ה-SRAM, ולכן היא לא תשמור, היא לא תשרוד הדלקה וכיבוי של המערכת. אלה הפוטוסלים, שאיתם אנחנו למעשה מזהים חתיכת קרן לייזר, ואליהם הוספנו לדים כדי שיתנו אינדיקציה איזה קרן לייזר נחתכה.